שלום לכולם, חג שמח, תרבחות שדו. אני הולכת לעשות עכשיו מופלטה. אני הולכת לשים חצי קילו קמח. זה קמח מנופה. עכשיו אני שמה שמרים, שתי כפיות שמרים. כפיות קטנות כאלה. שתי כפיות סוכר. על יד השמרים, שזה ייפתח. כפית מלח. כפית וחצי. עכשיו מוסיפה מים. לאט לאט בהדרגה. עכשיו מכינה עיגולים של המופלטה. שמה קצת שמן, אני על פרגמנט. נתתי לעיגולים לנוח חצי שעה, ועכשיו אני לוקחת אחד אחד ומשטחת אותם על הנייר אפייה עם שמן, כל הזמן לשים שמן עם כף היד. שמה טיפות של שמן על המחפת שאני אוכל לשים את זה אני שמה אחד על השני, ולאט לאט את הצד השני מתבשל עם העדים. תירשמו כמנויים לערוץ, תראו עוד מתכונים.